לפני אלפי שנים, הרומאים המציאו חומר שאפשר להם לבנות הרבה מהציוויליזציה המתפשטת שלהם. פליניוס הזקן שיבח קריה מאיים שעשוי מהחומר כבלתי חדיר לגלים וכל יום חזק יותר. הוא צדק. הרבה מהמבנה הזה עדיין עומד. הוא שרד אלף שנים של חוותות מכוחות סביבתיים שהיו מפילים מבנים מודרניים. היום הכבישים שלנו, המדרכות, הקשרים וגורדי השחקים בנויים מחומר דומה, אבל עמיד פחות שנקרא בטון. יש 3 טונות שלו לכל אדם על כדור הארץ, ובמהלך 40 השנים הבאות משתמש במספיק ממנו כדי לבנות שווה ערך לעיר ניו יורק בכל חודש. בטון עיצב את קו השמיים שלנו, אבל זו לא הדרך היחידה שבה הוא שינה את העולם. הוא גם שיחק תפקיד גדול ומפתיע בעליית הטמפרטורות הגלובליות במשך המאה האחרונה. טרנד שכבר שינה את העולם, הוא מאיים בשינוי אפילו יותר דרסטי בעשורים הבאים. כדי להיות הוגנים לבטון, בעיקרון כל מה שהאנושות עושה תורם לפליטת גזי החממה שגורמים להתחממות הגלובלית. רוב הפליטות האלו מגיעות מתהליכים תעשייתיים שאנחנו לרוב לא מודעים להם, אבל נוגעים בכל פן בחיים שלנו. הביטו סביב בבית שלכם. מקררים, יחד עם חימום וקירור, מהווים בערך 6% מסך הפליטות. חקלאות, שמייצרת את האוכל שלנו, מהווה 18%. חשמל, אחראי ל-27%. צאו החוצה, והמכוניות שעוברות לידכם, המטוסים מעל, רכבות שמסיעות נוסעים לעבודה. תחבורה, כולל ספנות, תורמת 16% מפליטות גזי החממה. אפילו לפני שאנחנו משתמשים בדברים האלה, יצירתם מייצרת פליטות. הרבה פליטות. יצור חומרים, בטון, פלדה, פלסטיק, זכוכית, אלומיניום וכל השאר, מהווים 31% מפליטות גזי חממה. בטון לבדו אחראי ל-8% מכל פליטות הפחמן בעולם. והרבה יותר קשה להפחית את הפליטות מבטון מאשר מחומרי בניין אחרים. הבעיה היא מלט. אחד מארבעת החומרים בבטון. הוא מחבר את 3 הרכיבים האחרים, חצץ, חול ומים, יחד. לצערנו, זה בלתי אפשרי ליצור מלט בלי לייצר פחמן דו-חמצני. הרכיב החיוני במלט הוא תחמוצת סידן, CaO. אנחנו מקבלים את תחמוצת הסידן מאבן גיר, שבדרך כלל עשויה מסידן קרבונט, CaCO3. אנחנו ממצאים CaO מ-CaCO3 על ידי חימום אבן גיר. מה שנשאר זה CO2, פחמן דו-חמצני. אז לכל טון של מלט שאנחנו מייצרים, אנחנו משחררים טון של פחמן דו-חמצני. ככלל, שהבעיה מסובכת, זה אומר שבטון יכול לעזור לנו לשנות את העולם פעם שלישית, על ידי הימנעות מפליטת גזי חממה בעיצוב האקלים שלנו. כרגע אין בטון נקי ב-100%, אבל יש כמה רעיונות מעולים לעזור לנו להגיע לשם. יצור מלט מייצר גם פליטות גזי חממה על ידי שריפת דלקים מאובנים כדי לחמם את אבן הגיר. חימום אבן הגיר עם חשמל נקי או דלקים חלופיים במקום ימנע את הפליטות האלו. עבור הפחמן הדו-חמצני מאבן הגיר, הסיכוי הטוב ביותר שלנו הוא לקידת פחמן. ספציפית, לקידת הפחמן ממש במקום שבו הוא מיוצר לפני שהוא נכנס לאטמוספירה. מכשירים שעושים את זה כבר קיימים, אבל הם לא בשימוש נפוץ בגלל שאין תמריץ כלכלי. שינוע הפחמן על הקוד ואז יחסון שלו יכולים להיות יקרים. כדי לפתור את הבעיות האלו, חברה אחת מצאה דרך לאגור CO2 לחוד באופן קבוע בבטון עצמו. ממציאים אחרים משחקים עם הכימיה הבסיסית של הבטון. כמה חוקרים את הדרכים להפחית פליטות על ידי הפחתת המלט בבטון. ואחרים עבדו כדי לגלות ולשחזר את הסודות של הבטון הרומאי. הם גילו שההערה של פליניוס נכונה מילולית. הרומאים השתמשו באפר וולקני במלט שלהם. כשהאפר בא במגע עם מי ים, מי הים חיזקו אותו. מה שעשה את הבטון שלהם חזק יותר ועמיד יותר מכל מה שאנחנו משתמשים בו היום. על ידי הוספת הממצאים האלה לארסנל של המצאות מודרניות, נקווה שנוכל לשחזר את ההצלחה שלהם. גם על ידי יצירת מבנים שמחזיקים יותר זמן, ולהבטיח שהצאצאים שלנו יוכלו להעריך אותם עוד אלפי שנים מעכשיו.
הירשמו לערוץ זה ואל תפספסו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.